גלריה מגדל שלום מוצגת בימים אלה התערוכה מאחורי הקלעים, ציורי תלבושות לתיאטרון העברי בין השנים 1922 עד עכשיו 2011. שלום לאוצרת התערוכה טלי יצחקי. שלום. אילו תלבושות נראה שם? יש שם כמה תלבושות ממש מהתיאטרון, כמו תלבושות של אבשו חנה מרון ואורנה פורט בהצגה מרי סטיוארט בתיאטרון הקאמרי מזמן. יש תלבושות מהצגות יותר חדשות, תלבושות שעיצבה אנה חרוצ'וב על המלך ליר, תלבושות שעיצבה רותי דר, תלבושות שעיצב דוד שריר להצגה פרגין ששוחזרו, אבל עיקר התערוכה הם ציורים. הם ציורים שמה? בוא, את יודעת מה, בואי כבר נראה ברקע, כי מצוין. אלה הדברים לכשעצמה. מה זה למשל? אלה ציורים של הדיבוק, של נתן אלטמן. של הדיבוק? הדיבוק. הדיבוק ההוא ממוסקבה. אוקיי. שבעצם איזה ציור של אריה נבון מהנסיכה טורנדות. הדיבוק מקשר אותנו לנושא שדיברת עליו, של שפה. שהבגדים הם ודאי שפה, זה כולנו יודעים שאנחנו מתלבשים. אבל התיאטרון העברי קודם במוסקבה והתיאטרון הישראלי אחר כך בארץ לקח על עצמו משימה כל כך קשה של לדבר על קהל שאין לו שפה משותפת. ואז באמת מיטב הציירים כמו אלחנני שאנחנו רואים פה, אריה נבון שראינו לפני רגע. את אומרת קהל, סליחה שאני כותבת שאין לו שפה משותפת, כי אנחנו מדברים ככה על שנים שהמוסד... שהבימה החליטה להציג בעברית, כשלא כן. היה קהילה דוברת עברית בשום מקום כן, בעולם. כן, וגם אנשים הגיעו מכל מיני מקומות, פזורה שמגיעה למדינות שונות, ממערב וממזרח. ואז ששחקנו ליד הבמה לבוש במשהו, אנחנו לא יודעים מה זה, אנחנו לא יודעים אם זה מעמד או עדה או שום דבר. ולכן אנחנו, זה באמת מרי סטיוארט שאמרנו. אנחנו לא יכולים לפרש את זה בצורה שאנחנו עכשיו קוראים בגדים בקלות ויכולים ללכת לכיוון הריאליסטי. ולכן אנחנו רואים מאמצים ממש מדהימים לתקופה שלהם, במודרניות שלהם, של הציירים, גם ציירים רוסים שהגיעו לכאן ובייחוד ציירים ישראלים כמו ראובן רובין, נחום גוטמן. ראובן רובין ונחום גוטמן שבאמת ציירים בעלי שיעור כמה ושהם ציירו לתיאטרון? ציירו לתיאטרון. התיאטרות הקפידו על זה שציירים מרכזיים יציירו, הם ציירו תלבושות? הם ציירו גם תלבושות וגם תפורות. המקצוע שלנו של עיצוב במה לא היה קיים כמקצוע. מלבד אריה אלחנני שלמד משהו כזה לפני שעלה לארץ, התיאטרון קרא לציירים שהיו בסביבה, למשימה הזאת של בניית התיאטרון העברי, יצירת השפה שלו, והם התגייסו בהתלהבות. התיאטרון היה מאוד מרכזי ומאוד חשוב. יש אפילו מחשבה שהציורים המודרניים האלה השפיעו על כל הגישה המאוד מודרנית בציור הישראלי בכלל. הציור, עצמו לאו דווקא ציור שקשור לתיאטרון. שהמודרניות בתיאטרון הייתה מובילה, לא כמו עכשיו שהתיאטרון איכשהו מאחור. איך המצאת את הציורים האלה? זה היה חיפוש מאוד ארוך. הציורים נמצאים בארכיונים, יש ארכיון גדול בבית אריאלה בתל אביב, יש ארכיון באוניברסיטת תל אביב, יש ארכיונים פרטיים אצל משפחת נבון, אצל הילדים של לידיה פינקוס גני, אצל הרבה אנשים ששמרו את הדברים. אבל בעצם אין מוזיאון... אין לנו מוזיאון לתיאטרון. שזה נורא חבל, לא? נכון, כי לתיאטרון הישראלי יש אוצרות בהיסטוריה שלו. כאן שמנו דגש על התלבושות ועל הציור, אבל יש גם מודלים של תפורות, ציורים של תפורות, אלפי או מאות אלפי צילומים, ואין לנו איפה לראות אותם. הדברים... בדרך כלל במגירות, ומגיע המון כבוד לגלריה של מגדל שלום, לרינה מאייר, בעלת הגלריה, שלקחו על עצמם את המשימה הזאת, שהיא ממש משימה של מוזיאון, להביא בפני הקהל את התערוכה הזאת, שהיא פתוחה לקהל למשך 5 חודשים ללא תשלום. יודעת, אני רואה משהו, הסתכלתי מקודם על ההפקה של תיאטרון הרצליה, שדיברנו עליה עם נמרוד ברגמן, נמרוד ישב עם בגדים... מודרני מחלוטית, מהבית, כמו שאת אומרת. אני נראה לי אבל שזה חלק מהקונספט גם של ההצגה, למרות שהוא משחק דברים שקרו בגרמניה בשנות ה-40. אני לא רוצה דווקא לדבר על התיאטרון הרצליה, כי זה נראה לי באמת חלק מהקונספט, אבל היית אומרת שהיום יש משהו בתיאטרון, לפחות בחלק במקרים, יש קצת פחות הקפדה על הנושא הזה של תלבושות כמרכיב מאוד מאוד בסיסי בתוך כל המופע התיאטרלי לכשעצמו? אני חושבת שב... הכללה, כמובן יש עבודות פנטסטיות, ויש גם עכשיו ציירים נהדרים. בהכללה התיאטרון לוקה בעודף ריאליזם, מושפע יותר מדי מהקולנוע והטלוויזיה, ולא הולך למקומות של ניסיונות אומנותיים שמאפשרים גם את היצירה החזותית המרתקת. אני חושבת שתיאטרון גשר הוא יוצא דופן. תיאטרון גשר משקיע הרבה מאוד. דווקא שם יש הרבה מאוד השקעה בכל מה שקשור בתיאטרליות, בסוג של בומבסטיות על הבמה שכזו.
יש, באמת, עוד פעם, אני לא רוצה להכליל, יש הפקות שיש בהן השקעה מאוד גדולה, אבל מבחינת פריצת דרך, מבחינת התבוננות חזותית בדברים האלה בצורה יותר שבונה על זה, לא כל כך. אנחנו יותר מדי נשענים על המילה, אפילו כמעט נמנעים מה... אומנות החזותית. טוב, חלק מהמקרים זה גם פונקציה של, של תקציבים, את יודעת, בלית ברירה. אבל הם עושים דברים מעניינים מאוד באנסמבל הרצליה. תן להם את הכבוד. ברכות, ברכות. לגמרי. טלי יצחקי, תודה רבה לך, במגדל שלום. תודה רבה. תערוכה נוספת.